תתוגן מחר בלילה. שלום ליאיר רביבו. שלום, צהריים טובים. ראש עיריית לוד, ולאמא אסתר רביבו, שלום לך. שלום לכם, חג שמח. והאירוע יהיה בעצם בשל העובדה שאת מצליחה לעשות את המופלטה הזו. כן, בעזרת השם, כן. תכף תפרטי לנו במה צריכה להשתמש. יאיר רביבו, מה פתאום המופלטה הגדולה בעולם? אחרי שנים רבות שלוד הייתה בוועדה קרואה, ב10 שנים האחרונות, הרגשתי שיש צורך לשמח את התושבים ולעלות איזשהו גימיק. חשבתי, אני כמדי שנה עושה מימון בבית של ההורים שלי. השנה אמרתי בוא נצא לפארק העירוני ונזמין את כל המוני עם ישראל ובייחוד תושבי לוד שישמחו. לאט לאט, המימונה בבית שלך מה היא כללה? זה תכף אמא שהיא תפרט, אבל באמת בשנים האחרונות, ככל שעליתי בתפקידים הציבוריים שלי עד שנבחרתי לראשות העיר, ההורים שלי אירחו את שרים, חברי כנסת, המוני לודאים, ואמא שלי עמלה, ומדי שנה הוספנו לה עוד תגבורת של הכנת עשרות קילוגרמים של מופלטות. ממש המון מאות מופלטות יוצאות מערב כזה. רגע, אסתר, מה גודל המטבח שלך? מטבח רגיל, אבל עבדו בחוץ, הוצאתי להם מולטי-שפים כל שנה, הבאתי 4 בחורות שעבדו וסיפקו לכולם את כל המופלטות, כולם נהנו עד 2-3 לפנות בוקר, היה שמח פה. כמה קילוגרם קמח וכמה שמן את צריכה עכשיו? 20-23 קילו כל שנה. ועכשיו עם המופלטה הכי גדולה בעולם, כמה את צריכה? המופלטה עצמה הכי גדולה, מופלטה אחת, ייכנס בה 10 קילו. אבל תבוא לפה מישהי שאולי תכין איזה 60-70 קילו. היא תספק לכל העיר. חוץ מהמופלטה הגדולה בעולם, היא תכין את המופלטות הקטנות הרגילות. שכל אחד יכול לטום, כן יאיר? אני נכנסתי לגוגל וחיפשתי המופלטה הגדולה בעולם, ראיתי שלפני 10 שנים עשו את זה באילת 2.5 מטר. אמרתי, טוב, בוא נטפס לרמה הבאה 3 מטר קוטר. רגע, ואתה כבר הודעת לגינס או משהו? בוודאי, מחר היו מגינס, והם גם באו לפיילוט, בדקו, עובדי העירייה שלי הכינו פלטה, לרתך פלטה בגודל של 3 מטר, זה איזשהו פרויקט לא פשוט, ולמטה יש 7 צוברי גז שאמורים לחמם את כל המשטח הזה, זה איזשהו פרויקט לא פשוט. אז זהו, כלומר, שמים את המחוות הגדולה הזו שעובדי העירייה תכננו וריתחו על 7 צוברי גז, זה פרויקט עצום. כן, יש יועץ בטיחות, כיבוי אש, משטרה, זה לא דבר של מה בכך. אמא שהביאה את הידע הקולינרי, אני הבאת את הידע המתמטי, עשיתי כמו שעשינו בבית ספר, מה השטח של מופלטה, חישבתי פאי 4 ריבוע, אתה יודע, 1.5 רדיוס בריבוע כפול 3.14, יצא לי השטח של המופלטה, חילקתי אותו במופלטות קטנות, ככה הגעתי למצב שצריך 233 מופלטות קטנות בדבר הזה. פחות או יותר החשבון. הכמות שצריכה להיות בתוך המופלטה הענקית הזאת היא בעצם כמו ל-233 מופלטות קטנות. כן, ואני אומרת שבערך בקילו יוצאים בערך 23, בערך 25 מופלטות, אמרת לך 10 קילו, ופה אמא שלי עשתה את החשבון של השמרים, של השמן, וכו'. אסתר, בת כמה את? אני בת 64. 64 ואת נולדת פה? לא, במרוקו, עליתי בגיל 14. ומה את זוכרת? ממרוקו? מהמימונה במרוקו. ככה שמח, בית פתוח, כל מי שרוצה לבוא ברוך הבא, בלי להזמין, ולשמח את האנשים, וכל מי שנכנס תרבחו צעדו, זה כבר מילה שאומרת הכל. אחד הדברים שלקחתי מהוריי, זה הנושא של דו-קיום עם אוכלוסייה ערבית, לא עיר מעורבת. והוריי סיפרו לי שבצאת המימון הראשונים שהביאו להם את הקמח זה היו המוסלמים. והאמונה והאמון הגדול בין היהודים למוסלמים היה כל כך גדול, שאחד לא חשש מהשני, זה הקטע של הדלת הפתוחה. וגם בלוד החלטתי למתק את העיר הזאת כפסיפס של תרבויות, כיוון שיש פה גם יהודים וערבים, גם את כל קיבוץ הגלויות של העם היהודי, ויחד אנחנו מרכיבים פה
פסיפס אנושי גדול שזה החוזקה של העיר הזו. אתם יודעים שבזמנו כשיצחק רבין זכרו לברכה הגיע למרוקו והיה אורחו של המלך חסן, הוא לקח אותו לבית קברות ששם על פי המנהג, בית קברות יהודי, אורחים חגיגות ונשפים, דבר שלא מקובל אצלנו, ורק שם אפשר היה לראות בתקופה ההיא את הקשר החזק שבין האנשים בינם לבין עצמם, ולא חשוב אם הם נולדו שם יהודים ולא יהודים ומוסלמים. אני אגדיל ואומר שהוריי סיפרו לי שהם הלכו לטיול שורשים, שמי שעושה את ההשכבות ליהודים שם זה מוסלמים, הם עומדים שם בכניסה והם מכירים כבר מי נולד, מי נפטר, והם עושים השכבה, כמו שאנחנו רגילים באותו נופר. זה דברים שאולי נראים קצת הזויים, אבל מלמדים על הקשר החזק שהיה בזמנו במרוקו. וחבל שעדיין שלא נמשך עדיין. ואסתר, כן, אסתר, אני מאמין שאפשר לעשות את זה, כלומר אפשר להחזיר את זה. לפעמים אנחנו שומעים שמשא ומתן כזה או אחר מתפוצץ, אבל לדעתי דווקא מלמטה, דווקא מהבסיס, דווקא מהאוכל, דווקא מהתרבות ומהאותנטיות אפשר להצמיח פה שלום אמיתי מלמטה. אז זה מה שטוענים, שזה יכול להיות דרך הכלכלה והתרבות ונושאים אחרים ולאו דווקא בנושאים המדיניים והליבה. אבל אסתר, מה יראה לך ערב מוצלח אם אלה מגנס יבואו ויגידו זהו, את נכנסת לספר? זה משמח אותי שאחרי 10 שנים הצלחנו לעשות מופלטה של 3 מטר. אז שיהיה לכם רק בכיף. עם הרבה דבש. יאיר רביבו, תודה רבה. תודה רבה. כל תושבי לוד יבואו, אז גם אנחנו יכולים. בעזרת השם, כולם, כל מי שרוצה ברוך הבא. אולי נשאר באיזה לולולו קטן של מרוקאים. אם אתה עושה איזה לולולו קטן. תודה רבה לכם. וחג שמח. שנה טובה. שנה טובה. ושנה של שלום, של ביטחון, ושביבי יצליח, ויהיה לנו רק טוב במדינה הזאת. לו יהי אסתר רביבו. תודה רבה.